ואחרי תקופה ארוכה אנחנו מתרגשות לספר שפסטיבל הטבעונות הגדול בעולם חוזר! שלוש שנים שישבנו בבית, מזוגרים, מבודדים חברתית, גלמודים, אבל לא עוד. הגיע הזמן שיהיה פה שוב כיף! ב-2019, הוויגן פסט היה מדהים. והשנה הוא יהיה מדהים אפילו יותר, ואת יודעת למה יובל. למה, גילי? כי הקשבנו לכם. רציתם יותר דוכני אוכל. קיבלתם. כל מתחם הפסטיבל יהיה מפוצץ בדוכני המסעדות שאתם הכי אוהבים. ולא רק בדוכני אוכל. יהיו דוכני הלבשה, טיפוח, אקססוריז. מתחמי בישול עם שפים. יוגה, הרצאות, פעילויות לילדים. מתחם VIP לחברי הוויגן אקטיב עם די-ג'יי. היי. וארוחה עלינו. את זוכרת שהיה צפוף בוויגן פסט הקודם? קצת. אז במקום יומיים, הפסטיבל יהיה 3 ימים, והרחבנו את השטח. אין צורך לדאוג מווריאנטים למיניהם, כי האירוע יהיה באוויר הפתוח. כמובן שהכניסה חופשית. וחינמית לכולם. כמו שאנחנו אוהבים. אז תבואו. אבל לא לבד. לא, לא. תביאו איתכם את הבן דוד שכל הזמן שואל אתכם איפה החלבון. תביאו את סבתא שתבין פעם אחת ולתמיד שלא צריך להוסיף את הביצה האחת הזאת לקציצות. ואת החבר הזה שכל הזמן שאתם אוכלים סלט אומר שגם עגבניות מרגישות כאב. ובטח חסר לך ב-12, אז למה אתם מביאים? שביעד 9 ליוני, מתחם שרונה, תל אביב, תבואו!